אני רוצה להתייחס לחוק הגיוס. אתמול ממשלה העריכה שירות סדיר לשלוש שנים. לפני זה העריכו שירות מילואים בעוד שנה. מילואימניקים קיבלו צו שלישי, ואנחנו מרגישים את המצוקה של כל היחידות הלוחמות. היחידות פונות כבר לחיילים באופן נואש, מבקשים תתגייסו, תתנדבו. ועל רקע זה אנחנו רואים את חוק ההשתמטות, שממשלה מנסה בכוח להעביר את חוק ההשתמטות. מדובר בפגיעה גם בביטחון וגם באחדות העם. כשגולקנוף, כששר השיכון אומר שהוא מוכן לקצר את הפגרה, לא בשביל חיילי מילואים, לא בשביל המפונים, לא מהדרום ולא מהצפון, אלא כדי לאשר כאן חוק ההשתמטות, זה אומר הכל. מדינה לא מתנהלת, לא במישור הביטחוני ולא במישור האזרחי. תסתכלו מה שקורה עם התיכוניסטים, עם ציוני מגן שלהם. איזה שיעור הם מקבלים, אותם תיכוניסטים, לפני גיוס. אותם תיכוניסטים מבינים שמדינה פשוט מצפצפת עליהם. אני יכול להגיד, כשאני הייתי שר האוצר, והיה ויכוח עם הסתדרות המורים, הזמנתי אליי ללשכתי את שרת החינוך, יפעת שאשא ביטון, את מזכ"לית הסתדרות המורים, יפה בן דוד, עם המנכ"לים, עם הממונה על השכר, ישבנו 72 שעות ברצף ופתרנו את הבעיה. שום דבר לא מתנהל. אבל על רקע זה הממשלה והכנסת החליטו להתפזר לפגרה. כלומר, לא אכפת להם, לא מהתלמידים, לא מהמפונים, לא מחיילי מילואים, שום דבר. הכנסת בעוד שבוע תצא לפגרה, עם כל הבעיות. בנוסף לכך, תשימו לב, אין שום דיוני תקציב. ממשלה גם לא מתכוונת להגיש תקציב. פשוט יסדרו לעצמם איזושהי קופסה וינסו להמשיך. לכן ממשלה הזאת לא ראויה, לא לאמון הציבור, לא לאמון הכנסת, ואני קורא פעם נוספת לאותם חברי קואליציה שאנחנו יודעים מה עמדתם בנושא חוק הגיוס, תהיו אמיצים, תלכו עד הסוף.